יצחק וטליה אימא, השם יקום דמם. אנחנו מתחילים עכשיו את חודש אב, חודש שעם ישראל סבל וממשיך לציין את זה מדי שנה בשנה, את המצב הזה של חורבן בית המקדש. מי שנכנס אב ומעטים בשמחה ומעטים בבניין ונטייה, מעטים באירוסין ונישואין, כל דבר של שמחה ממעטים בימים האלו. בערב תשעה באב גם לא אוכלים בשר ולא שותים יין. הגמרא בבבא בתרא, סוף פרק שלישי, מספרת שמשחרב את המקדש רבו פרושים בישראל שלא לאכול בשר ושלא לא לשתות יין. והם הסבירו את דבריהם שאיך נאכל בשר, יבטלו קורבנות, איך נשתה יין, בטלו הנסחים. הגמרא שם מסבירה שאי אפשר כל השנה לעשות את זה. יש אבל זמן שבו אנחנו מציינים את החוסר, וזה הגמרא שם אומרת שכל השנה לא מסיידים את הבית סיוד גמור, משאירים המעלמה, מערבבים בסיד חול, שם הדיבור זוגיה שלמה. בימים האלו אנחנו עוד יותר מתייחסים לחורבן, אז אנחנו גם ממעטים עם בניין ונטייה. איך אפשר לבנות בניין של שמחה כשהבית חרב? איך אפשר לטוע נטייה של שמחה כשבטלו העצים מהמזבח? איך אפשר להרבות במשא ומתן של שמחה כשבטלו המשא ומתן פה, תדעו, פה במקום הזה, היה פה לשכת בלשמניה, משא ומתן, קנייה של מנחות, מנסחים. היה פה בירושלים מקום של בהמות, שם היו קונים בהמות לקורבנות. כל המשא ומתן הזה לא נמצא, אז אנחנו מעטים משא ומתן. ומעטים באירוסין ונישואין. המצב שלנו עם הקדוש ברוך הוא, היחס הוא כיחס שבא לאשתו. בימים האלו שאנחנו התבטל מאיתנו המצב הזה, אנחנו מעטים גם באירוסין ונישואין. אבל אין שום נושא לבטל מהדברים האלו רק בשביל לבטל. הנושא הוא בשביל לבנות. הנביא זכריה אומר על אנשים שכבר בדלת כסלו מתחילים לשאול שאלות, ההבקה בחודש החמישי, הוא אומר להם, כי צמתם בשפות בחמישי ובשביעי, צום צמתוני, אני, הרי לא אתם אוכלים ואתם השותים, זה לא מעניין אותי. יש פה מטרה, וזה המטרה שאנחנו נמצאים פה עכשיו. אנחנו רוצים להרבות בבניין, איזה בניין? בניין הבית. אנחנו רוצים להרבות בנטייה, איזה נטייה? עלו הר והבתם עץ ובנו הבית. אנחנו רוצים להרבות במשא ומתן. משא ומתן שמדבר על בניין הבית. אנחנו רוצים להתעסק בזה, ובשביל זה אנחנו לא נתעסק בשום דבר, אלא בימים האלו אנחנו מתעסקים אך ורק, מרבים בבניין המקדש, בנטייה של מקדש, והקדוש ברוך הוא יעזור שמתוך העסק בזה אנחנו נגיע גם למעשה, לבניין הבית במהרה בידינו, אמן.